עכשיו, אם אני רוצה להזמין עכשיו למושב הבא שנוגע לנגישות ואינטרנט, ולדון במשמעות אחרת של המילה תקשורת, של ויקיפדיה ככלי תקשורת לאוכלוסיות, את דוקטור טל ארטנברגמן מאוניברסיטת חיפה, שתדבר על השימוש בויקיפדיה ככלי תקשורת בין אוכלוסיות ומעורבות בזירה הציבורית. אני דוקטור טל ארטנברגמן, אני מאוניברסיטת חיפה, מהחוג לעבודה סוציאלית, ואני חושבת שיש חשיבות מאוד מאוד גדולה שאנחנו מדברים על זמינות ידע לכולם, על חשיבה של מה זה הכולם הזה, מי זה הכולם הזה. האם זה אותם כולם שיש להם נגישות למחשב? האם זה אותם כולם שיודעים לקרוא? האם זה אותם כולם שיודעים בכלל לצרוך ידע? מי זה אותם כולם שאנחנו מדברים עליו? ג'ימי וולש, דרור, יש לך שם את מה הציטוט? דמיינו לעצמכם. עולם שבו לכל אדם יש גישה חופשית לסך הידע האנושי. דמיינו לעצמכם כזה עולם, ואנחנו בכלל לא חושבים על קבוצות שונות, ומה המשמעות של הידע הזה בשבילם. איך אנחנו בכלל יוצרים את הידע הזה? מי יוצר את הידע הזה? ויקיפדיה חוללה מהפכה עצומה בכך שכל אדם יכול בעצם לתרום לידע האנושי. לא אומר שכל אדם יכול להביא את חוויית החיים שלו באופן כללי ולדבר על מה שאתם קוראים מחקר מקורי, אוריג'ינל, או על חוויית החיים שלו, אלא הכוונה היא יותר בהקשר של מה המשמעות של זה שאנחנו יכולים בעצם להאיר סוגיות שונות, ליצור סוגיות שונות עבור אוכלוסיות שונות. אז בעצם אנחנו מדברים על קבוצות מודרות, על קבוצות שונות של האוכלוסייה. בואו ננסה לדבר בכלל מה זה קבוצות מודרות. בסוציולוגיה מדברים היום על קבוצות מודרות בעצם בשלוש הגדרות שונות. אחת מהן זה ריחוק וניתוק מערכים ומהנורמות המקובלות בחברה הנתונה. אנחנו יכולים לדבר על זה כנגישות נמוכה למערכות חברתיות כמו חינוך, בריאות, ואז אנחנו מדברים על הפערים החברתיים שכולם מדברים. אנחנו מנסים להשוות בין קבוצות שונות של עולים חדשים, לפי קבוצות אתניות, לפי ג'נדר, לפי מצב בריאות, לפי מצב תפקוד וכדומה. אנחנו יכולים לדבר על קבוצות שונות שבעצם יש להם נגישות שונה למסגרות החברתיות הנורמטיביות. אנחנו יכולים לראות את זה בפערים בתעסוקה, אנחנו יכולים לראות את זה בפערים ובנגישות בכלל מוסדות בריאות שונים. ואנחנו מדברים על סטיגמות, אנחנו מדברים על איזושהי תפיסות חברתיות שיכולות להיות מוטעות. והתוצאה של כל זה, זה שבעצם אותן קבוצות, יש להן, הן לא יכולות להשפיע על השיח הציבורי. השיח הציבורי קובע מדיניות. השיח הציבורי קובע בעצם לאן ילך הכסף. השיח הציבורי קובע מי בעצם יעצב את הידע. הקבוצות האלה הרבה פעמים תקועות בתוך גטאות, מדברות לעצמם אם הן מדברות, ובסופו של דבר, כאשר אנחנו חושבים על הסקטורים השונים, הם לא באים לידי ביטוי. אחד הדברים שאנחנו יכולים לראות לגביו זה הפער הדיגיטלי. הפער הדיגיטלי בעצם נובע משני טעמים עיקריים. אחד זה פער בידע, שאנחנו ראינו כבר משנות ה-40 של המאה הקודמת, אנחנו יכולנו לראות לגבי מחקרים שונים, שבהם, ופרופסור אימרמן ידבר על זה יותר, אני משערת, אנחנו ראינו שבעצם קבוצות מודרות, יש להן פחות נגישות לידע, פחות יכולת בעצם לצבור ידע, ועל כן הן לא יכולות בעצם לשבור לעלות בעצם במוביליות החברתית. הן בעצם נשארות תקועות, כי בעצם אין להן את הנגישות הזאת לידע. הנגישות הזאת מוגבלת לטכנולוגיה, בכלל, למי יש מחשבים, למי יש כסף לקנות מחשבים, אוקיי? ושתיים, גם אם יש לי מחשב, גם אם הגעתי למחשב, גם אם אני יכולה לקרוא במחשב, אין לי את המיומנויות של למידה. אין לי את המיומנויות הרבה פעמים, אני כבר הגעתי ממסגרות שונות שבהן החשיפה שלי למחקר, החשיפה שלי לרכישת מיומנויות, החשיפה שלי של איך להשתמש ולקנות אונליין או לחפש מידע אונליין, היא מוגבלת. כי ראיתי מחשב במתנס, אבל שם זה נסגר. הרבה פעמים, כדרך אגב, בביטוח לאומי אנחנו רואים אנשים שמשתמשים, מקבלים מחשבים, אנשים עם מוגבלויות, מקבלים מחשבים,
והמחשבים נשארים כאבן שאין להופכין. דוקטור שרויר מאוניברסיטת חיפה עשתה מחקר מרתק לגבי זה, שראתה שגם כאשר יש נגישות לטכנולוגיה, הרבה פעמים הטכנולוגיה לא שמישה לבן אדם, מכיוון שאחרי שנים שבה הוא היה מודר ממערכת החינוך הנורמטיבית, היה, לא קיבל את המיומנויות, את הסקרנות ואת התפיסות, בעצם הוא לא השתמש במחשב על כל, על כל השימושים שניתן היה להשתמש בהם. אחת הדרכים האסטרטגיות על מנת באמת לשבור את את הקיר הזה שקיים בין האקדמיה לבין המציאות היא בעצם מחקר משתף. זה בעצם איזשהו מונח קל, מונח גג של המון המון גישות מחקר ומתודולוגיות שהגה אותו קורט לוין, בעצם את שמאחד אותם הוא הנטייה לראות בנחקרים פרטים בעלי ידע ייחודי משמעותי והתורמים באופן פעיל להליך המחקר. זאת אומרת, אנחנו לא חוקרים אנשים, אנחנו לא חוקרים תופעות חברתיות על אנשים, אנחנו לא חוקרים עוני, אנחנו לא חוקרים נכות, אנחנו לא חוקרים תפיסות שונות, אנחנו חוקרים את כל התופעות החברתיות האלה ביחד עם האנשים. כי לאנשים האלה יש איזשהו ידע ייחודי, יש להם איזושהי הבנה ייחודית של המציאות חיים של זה. הם יכולים להדגיש, אנחנו לא חוקרים שבאים מבחוץ להסתכל על תופעה, אלא אנחנו חוקרים שבאים מבחוץ להסתכל על תופעה, וביחד עם אנשים מבפנים אנחנו מנסים להבין את התופעה. היום זה מאוד רווח, היום שאנחנו מתכננים מחקרים חברתיים, הרבה פעמים מבקשים מאיתנו, ואיפה קולם של האנשים שאתם חוקרים? איפה בעצם התייעצתם איתם? איך בעצם הגעתם לסוגיה הזאת? זה חלק מהדברים שאנחנו מקבלים, שאנחנו בעצם צריכים לעשות, לפרסם פרסום אקדמי, זה אחת השאלות שנשאלות. דרך זה, המחקר בעצם הופך לכלי להתבוננות ביקורתית, זאת אומרת, לא להגיד עוד מאותו דבר, או לחקור עוד את קוצו של, קוצה של תופעה, או קשר בין תופעות קטנות, אלא בעצם אנחנו יכולים להסתכל על איזושהי התבוננות ביקורתית, על תופעות חברתיות כמו עוני, כמו נכות, כמו הגירה. זה בעצם יכול להיות גם אמצעי לשינוי, כלי שבאמצעותו בעצם מתאפשרת איזושהי תקשורת חדשה בין קבוצות שונות שמשפיע גם על השיח הציבורי, בעצם להביא את הקול של אותן קבוצות מודרות לתוך השיח הציבורי ולעצב בעצם את הידע. הנחת היסוד היא שלאותם חברי קבוצות ידע ייחודי על תופעות חברתיות של הקבוצה, כולל משמעויות, השורות, אנליזות ותיאוריות. זה לא אומר שהתיאוריות האלה הן תיאוריות מדעיות פרסי. זה אומר שאת התפיסות האלה אנחנו צריכים לבדוק בעזרת מחקר מדעי. זה אומר שאת הדברים האלה אנחנו צריכים לשלב בתוך המחקר המדעי שלנו. ויקיפדיה בעצם יוצרת הזדמנות פז. אני באקדמיה שומעת הרבה פעמים זה לא מחקר, בואי ננסה לחשוב על זה ביחד, זה פירושים של אנשים. בסופו של דבר ויקיפדיה, איך עושים את זה? ויקיפדיה בעצם נותנת לנו איזושהי אפשרות, איזושהי זירה חדשה ליצור את השיח הזה. עכשיו עוד פעם, באופן כללי הכוונה היא לא שבן אדם יכתוב לדעתי זה כך וכך וכך. אנחנו מדברים עדיין על אותם עקרונות בסיסיים של ויקיפדיה, שהם אנחנו מדברים על הניטרליות, אנחנו מדברים על לא לצטט מחקר OR, מחקר מקורי, אוקיי? אנחנו עדיין מדברים על אותם מקורות, אבל אנחנו גם מדברים על אותם ערכים. אנחנו מדברים על פתיחות, אנחנו מדברים על שיתוף, אנחנו מדברים על שיתוף פעולה, ואנחנו מדברים על goodwill, על רצון טוב. כל הדברים האלה בעצם יוצרים זירה או יוצרים את את הקרקע הטובה ביותר בעצם ליצור את הדיון הזה. גם? העיקרון היסודי שמושתתת ויקיפדיה העברית קובע כי לכל המשתמשים יש זכות לערוך ערכים, לכולם יש ערך, לכולם יש בעצם קול שווה. והתרומה נקבעת לא על פי המומחיות של האדם, זה יכול להיות פרופסור רימרמן, זה יכול להיות באותה מידה אדם עם נחות, מה שמשפיע בסופו של דבר לאמיתו, זה מה נכנס ומה לא, זה האמינות של המחקר והשמישות שלו. בעצם
על ידי זה יש לנו קול שווה, ונוצר לנו בעצם מקום שאנחנו יכולים לדבר על שיח, השיח שווה. שוב, כל טענה שאדם מעלה בוויקיפדיה, עורך בוויקיפדיה, צריכה להיות מעוגנת במידע. אבל מצד שני, יש עכשיו הרבה יותר, אפשר לכוון את הפנס להרבה יותר כיוונים ולהרבה יותר מקורות מידע. השיח בעצם מאפשר ראייה ביקורתית של תופעות חברתיות. אני תכף אראה לכם גם דוגמאות מתוך דפים שאנחנו רוכים. האינטראקציה בין פרספקטיבות ודעות שונות, זאת אומרת, בניגוד לדבר שנכתב על ידי אדם אחד, מתחבר למחקר שלך, הנה, על ידי זה שבעצם נוצר איזשהו דיאלוג בין פרספקטיבות שונות, אפשר לקבל ראייה רב-מימדית, אפשר להתייחס בראייה ביקורתית רחבה יותר לאותה תופעה שאותה אנחנו סוקרים בערך. אנחנו יכולים דרך זה ליצור ידע חדשני הבוחן תופעות חברתיות מפרספקטיבות רב-מימדיות. לא רק, אחד הדברים הנפלאים, אני אראה לכם תכף, ההתייחסות למשל הערך של אוטיזם. את הערך של אוטיזם מישהו תרגם מאנגלית, עידו, תרגם מאנגלית, אבל בסופו של דבר מי שכתב אותו היה כנראה רופא. ואז כאשר נכנסו פנימה גם אנשים עם ידע אחר, יכלו בעצם להרחיב את הידע הזה, לתת גישות שונות, גישות חברתיות, גישות נוירולוגיות, גישות פסיכולוגיות וכדומה, בעצם לתופעה הזאת של, שנקראת אוטיזם. דיאלוג מרתק בעצם מתבצע שם. קידום מחקר והבנה של, של החברה בדבר תופעות שונות המאפיינות את מציאות החיים המודרנית. אוקיי? אי אפשר היום לדבר על הגירה, ואי אפשר להבין היום הגירה אם אנחנו לא נסתכל על זה מפרספקטיבות שונות. אם אנחנו לא נביא את הכל ובעצם את האלמנטים שגם אנשים מהגרים יכולים להביא ולהשפעה על הרווחה האישית שלהם. עלה למודעות ודיון על תופעות שלא נכללות בשיח. יכול להיות למשל מקרה שבו אנחנו נדבר על איזושהי תופעה, אני מדברת על אנשים עם, עם מוגבלות למשל, איזושהי תופעה שאין עליה הרבה מחקר, אבל מה שיש לא ייכנס לאנציקלופדיה רגילה או לכתבי עת הרגילים, אבל דווקא שניים שלושה הורים יכולים לעלות, להתחיל לעלות את הערך, ואז הוא יערך על ידי עוד אנשי מקצוע וכדומה, אבל בעצם לעלות את הערך ובעצם לעלות את המודעות לקיומה של התופעה הזאת. והנה דוגמה למשל שאני מצאתי בדף שיחה בערך נגישות, אני גם אי אפשר לראות אבל אני שכתבתי לכם. הערך הוא מאמר דעה ולא דיווח, הוא שיר הלל למחוקק, הוא לא משווה בין ישראל למקומות אחרים, הוא לא דן באפשרויות הנגישות השונות מהארץ, אוקיי? הוא לא מתרכז בעקרונות החוק במקום לתת אותם לצד הסבר על הקורה בשטח. בקיצור, מה לא, אוקיי? זה דיון מרתק שלא התקיים בערך, אקדמי. הדיון הזה שבעצם מאיר נקודות שונות ובעצם יצר שם שיח מאוד מאוד ארוך והפך את הערך הזה להרבה יותר מקיף, הרבה יותר מעניין והרבה פחות שיר הלל באמת למחוקק הישראלי. הערך גם תוקן בהתאם לאחר שהיה דיון מאוד ארוך בדף השיחה שלו. אני ממליצה לכם לראות, לדעתי זה נושא מחקר מדהים, לראות את התפיסה בין שתי גישות שונות וכיצד הם באו לידי ביטוי בדף השיחה עצמו. הערך disability באנגלית, אני יותר עורכת באנגלית אז אני השתמשתי בו. תסתכלו, נושא השיחה, נכנסתי לשיחה, לטוק שלו, תראו כמה נושאי שיחה בעצם, כמה בעצם דיונים התקיימו שם סביב כמה סוגיות. איך אנחנו, חושבת שעשיתי לכם את זה, אוקיי? מה זה בכלל נכות? איך אנחנו מגדירים נכות? רופאים מתווכחים עם social scientists, שהם מתווכחים עם אנשים עם נכויות בפני עצמם. לגבי סוגי המוגבלות השונים. שוב, הדיון התקיים שם מרתק, יש, זה דף לקח לי שלושה ימים לעבור עליו. מתקיים בין קבוצות נכות שונות, איך הם מגדירים את עצמם, איך הם מגדירים מבחינת הרפואה, האם זה צריך להיות על פי הקריטריון שנקבע על ידי המחוקק, או האם אנחנו מדברים על תפיסה סובייקטיבית. וזה דיון שמתקיים בצורה מאוד ערה גם בעולם האקדמי. הוא רק קיבל ביטוי כאן בוויקיפדיה. כמות המשתמשים שבעצם הגיבו על הערך הזה, היו שם משהו כמו 60. 60 אנשים ערכו את הערך הזה, והדיון שהתקיים שם, באמת, אני חושבת, נתן תוקף להרבה מאוד דיונים שמתקיימים היום באקדמיה.
צליל מגניב. דיון לגבי טרמינולוגיה. רופאים מאוד אוהבים לדבר על הנכים, אנחנו מאוד אוהבים, אנחנו אנשי החברה, ואנשים אוהבים לדבר על אנשים עם נכויות או אנשים עם מוגבלויות. איך אנחנו בכלל מגדירים את התופעה הזאת? טוב שכתבת את זה מאוד גדול, דרור. דיון של רלוונטיות על גופי חקיקה ומדיניות שונים. כל הדברים האלה בעצם דיון לגבי קודים תרבותיים והגדרות נכות, דיון לגבי היבטים אישיים, משפחתיים, חברתיים של נכות. כל הדברים האלה נכנסו בעצם לשיחה שמה והשפיעו על הערך disability בוויקיפדיה. זה מחקר משתף. זה מחקר שבו כל הפרספקטיבות ביחד יצרו איזשהו entity חדש שמשלב גופי ידע שונים, משלב תפיסות שונות ומשלב אנשים עם וללא מגבלות בתהליך של הגדרה של תופעה חברתית. תודה רבה.